האם מיינדפולנס יוצר רגיעה? כשאני מלמד, הרבה פעמים בתחילת הקורס, הקבוצה מתחלקת פחות או יותר חצי בחצי. חצי מהקבוצה מתרגלים מיינדפולנס ומרגישים רגיעה מופלאה. הרגיעה היא כל כך מופלאה עד שרובם נרדמים או שוקעים בנמנום תוך כדי התרגול. לחלק מהם זה נעים ולחלק מהם זה לא נעים, כי לא נעים להם להירדם במקום ציבורי יחד עם עוד אנשים, אז הם מרגישים תסכול על מידת הרגיעה הגדולה שהם חוו. חצי השני של הקבוצה מדווח שהתרגול היה מרגיז, מעורר מתח ומעצבן. הם לא חשו שום רגיעה, אלא להפך, חשו עצבנות ותסכול. אז נשאלת השאלה, האם מיינדפולנס עובד או לא עובד, והאם בכלל המטרה היא להרגיש רגיעה. וכאן אנחנו, מזה אנחנו יכולים לראות וללמוד שהתרגול של מיינדפולנס, המטרה שלו היא לא הרפיה. ישנם תרגולים מעולים להרפיה, ואפשר להיכנס להרפיה בכל מיני צורות, עם מוזיקה, עם נשימות מסוימות, עם איזה שהם תרגילי שרירים ויוגה, שיכולים ליצור הרפיה מאוד מועילה ונעימה. אבל המטרה של מיינדפולנס היא לאמן את הקשב, להתבונן בצורה ערנית בתופעות שמתרחשות כאן ועכשיו. לפעמים התופעות האלה הן תופעות שקשורות לרגיעה, ולפעמים התופעות האלה הן תופעות שקשורות ללחץ ומתח. מה שמעניין אותנו זה ההפניה של הקשב ולא הרגיעה. זה נכון שלאורך זמן קשה להתמיד בתרגול אם לא חווים איזושהי תחושה נעימה. וסביר להניח שאחרי כמה וכמה שבועות של תרגול, אנחנו כן נרגיש מידה של יציבות, והיציבות הזאת תהיה קשורה לרגיעה. אבל זאת לא תהיה רגיעה של הרפיה שמובילה לשינה ונמנום, אלא סוג של יציבות שמוביל לערנות. והערנות הזאת היא לא תהיה ערנות מוגזמת שמובילה לדאגנות ומתח וישקט, אלא תהיה שוב ערנות יציבה. אז במובן הזה, תרגול ממושך של מיינדפולנס יוביל בסופו של דבר לסוג של רגיעה, אבל זאת לא הרגיעה שאנחנו מקבלים משכיבה נינוחה באמבטיה, או בג'קוזי, עם מוזיקה, או מחומרים שאנחנו צורכים וגורמים לנו להרפיה של השרירים ולהרפיה של התודעה. אז יש פה איזה ניואנס, יש פה איזה איכות, ובשביל להכיר את זה צריך להתחיל לתרגל ולהתחיל לכוונן, ובעיקר לא לדאוג. לא לדאוג מזה שבתחילת הדרך מרגישים הרפיה ועייפות ונמנום מצד אחד, ומצד שני יכולים להרגיש עוררות, תסכול, אי שקט ואי נחת. הדברים האלה לאט לאט מתיישרים ומתארגנים, ואנחנו מחפשים את נקודת האמצע שבה יש גם רגיעה מסוימת וגם יציבות וערנות מסוימים.